חיים ויצמן, נשיאה הראשון של מדינת ישראל וממנהיגיה הראשיים של מדינת ישראל, 1874 עד 1952. כך אמר כשהשואה האיומה החלה מנשבת בעורפם של היהודים. תקוותם של 6 מיליון יהודים מרוכזת על עלייה מתהומות הטרגדיה. אני רוצה להציל 2 מיליון נוער. הזקנים יורדו הם ויחכו לגורלם. הם אבק אדם כלכלי ומוסרי בעולם אכזר. רק ענף הנוער יישאר. הזקנים צריכים לעמוד בכך ולהשלים עם כך. דבריו בקונגרס הציוני שנת תפרש צדיק זין, מתוך הספר אות קין, עמוד 105. מישהו פתח את המקלט. 22 ביוני 1941. הרדיו הביא את החדשות. גרמניה פתחה בהתקפה על רוסיה. הגרמנים כבר חצו את הגבול. התבוננתי בויצמן. עיניו היו אפלות. בחדר שררה דממה. כן, אמר, לבני עמנו שם, למיליונים מהם צפוי גורל היום ומבעית. הוא גחן קדימה והוסיף, בסופו של דבר, וזהו הדבר החשוב מכל, עתידה מלחמה זו להביא ברכה לאנגליה. האיש שהשמדת אחיו הייתה תפלה בעיניו וניצחונה של אנגליה העיקר, נמצא ראוי להיבחר כנשיאה הראשון של מדינת ישראל. מתוך ויצמן בונה ציון, הוצאת האוניברסיטה העברית, בעריכת מאיר וייסגל, מזכירו של ויצמן.